באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. היי, אני ראובן המשפט. אני רוצה לתת לכם טיפ על שליחת הצבעונית. אם אתם מקבלים דירה מקבלן, אתם יכולים ישר על שליחת למרוח פריימר באותו גוון של השליח שאתם רוצים ולמרוח עליו ישר את השליח. במידה ואתם רוצים לעשות על בית ישן, אתם צריכים לגרד את כל הסית, את כל השבבים ולעשות תיקונים ולמרוח ולשטוף את הקיר, לחכות שיתייבש, לאחר מכן למרוח את השליח הצבעוני. יש חיסרון ויתרון בשליח צבעוני. שליח צבעוני שמורחים אותו צריך לסיים אותו מיד. במידה ונשאר קטן, אתה לא יכול לעבור עליו שנית, אתה לא יכול לתקן, אתה צריך לעבור על כל הקיר, לתת לו להתייבש ולעבור שוב מחדש על כל הקיר. והיתרון שלו, שהוא מיישר לך את הקיר, ממלא צדקים, והוא עמיד בגשם, בשמש, וכל 10-15 שנים אתם יכולים לחדש אותו עם צבע פלסטיק. אני מקווה שעזרתי לכם.